שלום, אני רוצה שנלמד היום את ברכת השמש על כיסא לגיל השלישי. אז אנחנו מתחילים בלשבת עם גב זקוף, כתפיים משוחררות, ובשאיפה מביאים את שתי הידיים למעלה, בנשיפה כפיפה לפנים. עכשיו נרים את רגל בשאיפה את רגל שמאל, ובנשיפה נוריד, ורגל שנייה, רגל ימין, נשיפה נוריד, נאחוז את הכיסא ובשאיפה שתי רגליים למעלה, בנשיפה נוריד, ושוב הידיים עולות למעלה בשאיפה, ונשיפה יד לכל רגל. כאן בשאיפה יד עולה, משולש ונרד, צד שני שאיפה ונרד, נביא את שתי הידיים בשאיפה למעלה ונחזור חזרה. בהצלחה.